אוקיי, מה המקור של המרגע הזה של נוסי? המקור היא בשלו. מעניין, זה לא כתוב לפני זה. במקום אחד השלו כותב שהראה מישהו, והמיניק הוא קובע, זה השלו. זה מאוד מעניין, זה התפשט בעקפון מצרחסית, אני ודאי שהתפשט. עד כדי כך שהוא עם מקומות שכהן סבר סבר טועיר. ככה, סאונדס, מיקה, שאני באמת לא שאני בא, גם כאן אחרי התפילה, מוצאים סבר טועיר וכהן נוסי. לא, בליברו כמובן, אבל כהן נוסי סבר טועיר. לא, אבל חבד, לא, ועוד מקומות שלו, לא בכולם סבר טועיר. דווקא בשלו, צור עשייה דרמה, שום יש הגו, המויצלור, רב קץ מחיפה, הוא מכיר שום שלא צריך סבר טועיר, אבל פה יש כאלה שנוהג, גם כן ככה. בכל מקרה, זה מנהג חשוב, עוד מעט נראה מה מעלה בזה, מה העניין בזה, הרי בואי עושים בזה משהו מאוד מאוד גדול. ברשכוי דשניסן, עד יד בייס בוי, נהג ליקרס פשט של הנוסי, שיקר בוי ביון. אם אתם זה נהג, שאין אומרים תכנן ביום המיילי, שבעלו בניסן, ביון הקומס המשכן במדבר, וזכיל הנסיעם להקריבס קרבניים, וכניקס המסבייך, נוסי אחד ליון, כל אחד הביא קרבן, פעם השנה, עד יד גימל בניסן. וכל נוסי ביום שיקר קרבונוי, היונטר שלו. נו, נקים שביחני עם הפסח של אחרדה, יוצא רוב החודש בקדושת, הלום האלה, כל החודש כבר לא אומרים תכנן, אני אומרים תכנן בכל חודש ניסן, כי זה משפיע כבר, כן, רוב החודש על יום, אתה יודע, כבר לא אומרים תכנן. הרב שואל פה שאלה מאוד גדולה. מה זה הנושא הזה? פעם משהו חד פעמי, במשכן, במדבר, או שם יד בית נשיאים, ומיקום, בסדר, מה הוא עושה מזה כזה רעש? נשאר עד סוף קלדוירס, ועוד יותר רב מדייק, מעלו שנה תפילה, שם הירוץ, ותאמר לי כתפילה שם. וזה רזרי, לדוי לא אומר, מה כל כך חשוב פה, העניין הזה? לצורך לא, אבא שכל עניון וסיפיר התויר הם נצחים, הכל נצחי. בכל מקום הם מציני שיתקני בסיידר התפילה, כי יועץ בזה לזייכר, לדוירס, על כל מירה שבתויר. יש המון, המון אירועים בתנך, מול האירועים. נו, אז עושה זייכר, לא עושה זייכר. כי הם רק בעניון המסיומים, שמעניון כלוליים, יסודיים, כמו זייכר לציז מצרים, זייכר למקדש, הייתי יועץ בזה, גם אני גאה למקדש, איינריסן זייכר לכל הווידס שנעשה למקדש, ואפילו הווידס שנעשה ארבע פעמים, לא יועץ זייכר. מעדי יועץ זייכר לדוירס לקרבונס, הנסיעם, לכניקס המזבייך, שהיו על חד פעמים, משהו חד פעמי. בסמידה שהיה שמונה מאית שנה הדברים, אף אחד לא יועץ זייכר, לא תקנו זייכר. פה יש משהו שתקנו פעם אחת, או יש לזה אחר. במשכן, שאני שקודם בזמן לא הולך לגבול לסיין די אחרן, גם למקדש שייני, גם לבובל, למקדש רישן. זה סיפור ישן, ישן, משהו חד פעמי. וזה גיפה, אומר זה אחר כופל. אמיר ספרשן נוסי, ולא מתכנן, אמיר סטכנן. לא אומר מתכנן חצי, חודש ניסן, עד פסח, לא אומר מתכנן, זה הסיבה, בגלל הנסיעים. זה לא משהו. למה אחרי פסח, דרך ממילא, דרך כלל הרבע היה מדייק, אין דרך ממילא. ממילא משהו משיכים סוף. אוקיי, זה צריך למדות שיחה, אבל בואו נראה מה קורה מהנוסי. וגם לא מתכנן עד למשך חודש עולם, כי זה משפיע על כל החודש. גם שבת. לא אומרים עובר אחמם, לא מצדקוס חו. ופה יש האורה, זה האורה דרך אגב, אבל האורה חשובה מאוד. ידוע הסיפור, פה אין הסיפור, אבל... הרבה פעם שאולת הרבה, היהודי שלא אומרים תכנה, יורצת לא אומרים תכנה.
אז הרב שואל פעם את הרב הקודם, לא אומרים אצלנו הם תכנן. לא מהם לא אומרים תכנן, בגלל שלסרוצן, צדיק, אי אפשר צדיק. אז לא מצלני אומרים תכנן. אז הרב אומר לו, אדרב, זה סיבה עוד יותר לבקש, זה סיבה לבקש. אבל יש ימים שלא אומרים תכנן, לא אומרים תכנן. אם יש תכנן כל כך חשוב, אז יש כזה סרוצן, ששום לא צריך תכנן, זה כבר דור נפעלים מעצמו. זה מה שאומר כאן, זה לא שלא אומרים תכנן, לא שחסר התכנן, יש תכנן? בלי תכנן. יש בזה, ההור 11, יש לו אמת שיש בזה גם עניין חיובי, מה שלא אומרים תכנן, פשוט אין שלילי, לא אומרים תכנן, לא, עניין חיובי. מה אני רוצה להגיד פה? שזה שלא אומרים תכנן, זה לא שלא, זה כן, יש את רוצה מאוד גדול, שהדבורים נפעלים בלי תכנן. כי ביומים, איילי, שאני אומר מתכנן, משהו שנמשוכס עוד, או איסר נמשוכס והשפוז, שנמשוכס ביום החיירים, אלא אם ירס תכנן, עם דיבר כמה פעמים. זה נקודה מעניינת. פשוט בואי למה לא... יום טוב, לא מתכנן, תכנן זה בסדר, תפילת בכושר, אך שזה... כמו שבשבת לא מתפעלים, על דרך זה, כן? יום של שמחה, מה, לא אגיד תכנן, תכנן זה כאילו, בקושי, תכנונים, לא הזמן עכשיו. רב אומר לא, בדיוק הפוך. אז רב, כל מה שאתה פועל בתכנן, וכזה יום, אתה לא צריך את התכנן, זה עם עצמו יום. זה נקודה מאוד מעניינת. אגב פה, אז רואים פה משהו פלא גדול. גם עוז בייס, מתחיל עוז בייס, עמוד 20, גם באופן של, של, של הזייכר, זה מציין חידוש. לא סתם זייכר, יש פה חידוש. מה החידוש? לאחר המירס הנוסי, נוגע לו בירוצן. מה הירוצן? ירוצן לפניך, דרך אגב, זה גם כן חידוש, אל תראה, לא הכניס תפילות, אין לה, כמעט שאין פיוטים, כן, אין בל תראה בכל הדבר מהלי, רק מה שמעריק, כל שם. זה התפילה, הכניס, אל תרבי חדיר לב. ירוצים אחריך השם הלכה ולכה וסי, שאם אני משייבת פלויני, שקרוסים את הרצייך ופש שענו סעיון, אז זה יהיה נראה כל נציץ עם קדישם, על אורס הקדושס, הכלולת בקדישת זה השייבת, להובן נרסקי ותרסייך וירסייך, ולס צריך מקוד עם החיי, אני וזרי וזרי זרם, עד טוב היה בוילום. אומר, קלוימר, כל איכות ואיכות מישראל, לא רק יחיד הסגילה, מספלל, אלא מתפילה, ימים בקושף פה יש, מספללים מה שירינו, אולי כל נציסס קדישן הקלילת, קדישן זה השייבה. הקדושה של ריבן, של שימן, של אלה נשומת כך כל כך גבות, יתבשיף תקו, שזה יעיר אולי. ואיזו שיעור זה לא תשאר בהלן ואסתר, זה תשפיע עליו הדוסר בפועל. לא, שמפלל, ישר בהלם, לא. מה התוצאות מזה? לא הובי, אלא הסקיל בתורסכו, בירסכו, לעשות רצונכו, לעשות. הוא מגיע שאתה לעשות, לא הובי, נעשת את זה בשכל. בפועל, לעשות רצונכו, ועוד זויס, כל יום החיי, אני, ועוד זויס, וזרי, וזר הזר, איבוי פמעט וביד אוילה. לא משאין כדי תפילה, באף מקום. מה? זה כזה יופי, הרב שואל שיילה, זה פשוט, השיילה זה בעצמו, זה פשוט, תענוג ללמוד את זה. ישראל מזי, אם שאין מספל נרמס הניסן, הכל חזור לו, מישהו תפיל את זה כל אחד, של כל אחד דרך מסול, יכול להיות לסקאי, בדרך הטבע, בכל שך כופל עם חיפל, של זמן הגולוס, ואויד, בכלל תפיל ססור, מתקם את זה בפועל, אויד, בכלל תפיל ססור, מתקם את זה בפועל, בפרט תפיל ססי הרבים, כמו שכוסיין קבלו אימוס, שמסיים ירוצן במירס אומיים, שנאמס, בפרט, מסיים בירוצן. הרי בכל זה תפילס רבים, למרות שזה לא ברבים, לאו דווקא שומעים לדי בציבור, ואחר תפילה, הוא יוכל שמיני כבר התפזר, בבית אפילו, אבל כולם מתפעלים בזה, אני כתפילס רב. סוף אומיים, הנויס חיזיק מיוחד בברוכה, פועל גמר הניצוחים. ונמצא,
שהזייך לדוילס לקרבונס הנשיאים מחניקס המזבח, ידיים מירס הפשט הנשיאים, אין רק זייך למור שירה באובר. המגילה, אתה מספר פה לאובר. נכון שיש וורט מבל שם טוב, אבל למעשה המגילה לא כתובה, הויבה, זה אובר. פה אנחנו מתפללים בגולוי, בפויד, על עכשיו, זה לא רק אובר. יש פילה נצחיס, ועד כדי כך שמייר עם כל נצויס עם קדישן, כל לא ירס הקדישן בגלל השייבת. בפויד, אם מתפללים, אני מתפלל למעשה ניסים, אני מתפלל לטבע. והובן ילהסקיר בתורסכו וירסכו לעשות, רצויכו כל עם החי, אני וזהר ודהר ודהר, מה אתה ועד אוהלם? שזה חידוש, גם לגבי עניון הזייכר של דברי סויפרם, לא המציני כדי זייכר. אם היו שכל הפולה שעבר תפילה סבות שם זייכר, ודאו ומסיים, זייכר לצאת מצרים, כריס בזה אין סתם זייכר בעמה, אלא שהידי זייכר זה נעשה מעין הדובר, אני נזכן. זה, כל פעם יש משהו מעין הדובר, מכל מקום פילה כזי, לא המציני דגמוסר בתפילה סביניון הזה, כל מכל השונה. קיצר, מרף סניגרה, השאלה. זוי סביעות, יבהג גם השאלה, כיצד היא תוכן שכל אחד ואחד מישראל יוים את פרשס כל אחד ואחד מיד בית נשיאים, עם העיר רוצן, שירא אולב הוירס, שכדי ששאלה את זה, אבל כל אחד מישראל, רק משאלה דאחר. כמי גם העיר רוצן, שיגבלושן בהם. באם אני אבד לך, סופק, משייבת פלוין, תוכן שאני משייבת זה. ופה למדת מפלטל, יש כאלה של הגורסים אתה באים. היו פה מדעס אחרונים, שאני אומרים באים. נו, לא עוד יותר, בלי באים, אבל גם אם באים. נמצא שמתוך יד בהספום של אמיר צנסים, רב יד אלף מהם, עומד פילה שאני נשארת למספלרם, זה לא יכול להיות. לבי הגרסה שוודאי שקושה, כי בלי בין, כי באמת שייכים. אבל גם אפילו לבין, אי אפשר להגיד שסתם מתפללים, 11 פעמים סתם מתפללים, אז סופק. הכל חוץ הוא לא אומר, זה גם כרחיד יש מאוד גדול, מה שרב אומר כאן. אי אפשר להגיד שסתם בין. הכל חוץ הוא לא אומר, שכל אחד ואחד מישראל, אפשר שיהיה כל משאר כל ישראל, משאר כל השבותים. ועד שכל אחד ואחד מישראל אפשר שיקבל לאוירה של כל השבותים. יש לי שעצום משהו בכאן. שעוד המירץ הנוסי, ירוץ אפשר שתהיה על הוודאי, יירנו לה כל נצויצים, כל אוירס. יש לי כדי שזה השאל. וכיוון שאפשר, הדובר שיש לו שחד לכל השבותים. והרב אומר שמסתבר להגיד ככה, כי אלא לא מסתבר שמספרים 12 פעמים, עוד אחד על בטוח והשאר, 11 פעמים סתם מדברים, לא מסתבר, היא בפרט לפי הגרסה של הגורסים בעיד. איך זה יכול להיות? אדם לא יכול להיות משני שבשדים, אדם יכול להיות מיד בשבותים, או שאני מריב, או שאני משם, או שאני מיהודה, או שאני... עכשיו, מה שכל היד בשבותים? גם לוי, כהנים יודעים שהם מלוי. בעל דרך, הרוס קוט, כשאדם מרשב משמו סיידן, שאפילו כהן ולוי יוים ליאן נוסי. זו התשובה. ויהיה רוצים בכל יום. אף שבד השם משייבת לוי, מה זה באים? זה שייך לאיבר. מצד איבר אפשר להישך לכל שייבת ולכל השעות. איבר נשומה, יש נציציק בגוף. הוא שייך לשבת אחד, בסדר? אבל מצד הנשומה, מצד הנציץ, יכול להיות שבשבת אחד יש, שבאחד יש כל השעות, יכול להיות שיש לו חלק מרים ומשים ונמליה, יכול להיות. ועל פי זה מימן, מקים שכל אחד דרך מסור, הוא אומר, פרשיס כל הנשיאים, והירות של כל אחד ואחד, ועל פי דבר כממלא בקושי סיילי, הרי שבגמר אמיר סנשיאים, ואית בייז ניסן, מאירים בכל אחד ואחד מסור, כל נציצים קדישים, בכל אוירס, הקדושס, הקלילס, בכל שייבת ושייבת. שבהם נכלולים כל נציצס הקדושה, שבכל אוהל בקילוי, שנבל בשביל ישראל, כל הנציצס שבכל אוהל משייכם לזה. כי עם ישראל הוא הלב של כל דבר, הנשמה של כל דבר, אז אם יש כל השבות, אם יש כל אוהל כבר.
איתי ידיע שיתבאס שם שעות, אם קוראים כל לפן העבודה, אפשריים, יתבאס לפן כלוליים. מה סך הכל מזה? זה מימן גודל הפילה של המירס הנעשים, והובן אל הסקל מסרסכו, וירסכו, לסם צוינכו, וכיזה שבאים על די כל נציץ נקדש, שבו על די כל נציץ נקדש, זה כל השבוע. נו, יחף לו לפלע, לא? אומר את הירוצן ככה, אחר פלאפ ירוצן, נו, עושים בסדר. הרבה יש מזה כזה יסוד, כזה פצצה. אשר צריך להבין לא מו, אבל קודם כל קובע עובדה. עובדה היא, שכולם אומרים, זה זכר, למרות שזה חד פעמי, ולמרות שלא יודע, לא יודע מאיזה שייבת הטובה, וזה סיפור חד פעמי פעם לפני אלפי שנים, ורק במשכן, אבל בכן, כולם אומרים את זה, הם מתפללים, שכל הנציצים של כל השבותים, שזה קוי לכל העולם, וזה יהיה לפועל לעשות את זה רצונך. זה עובדה. השלוח הסבר, קודם כל העובדה, זה עובדה. עוד אפילו אנחנו נעצור כאן השיחה, אנחנו לא נמשיך הלאה, כלל לומדני הרבה. זה ממש יסוד מאוד גדול מה שהרבה מסביר פה, וזה ממש מוכרח, פשוט מוכרח, הרבה פשוט, הוא מנתח את מה שאומרים. אין פה חידוש, הרבה לא בחדש פה משהו, הוא פשוט מנתח את המילים שאומרים. הוא שם את זה על שולחן, הוא מסביר לך, תשמע מה אתה אומר, תקשיב למה אתה מדבר. אתה מתפלל פה, תפילה, אתה אוהב פה זיכרון על משהו שהוא כך פעמי, נוסי, יוחית, 12 יחיד, בסדר? מה כל העסק פה? וזה מתפללים וזה יפול, כל נציצים, להובין, להסקיל, לעשויס, עד אוילום, אומן, זה עובדה. עכשיו, בואו נראה הסבר, מה באמת קורה. אוקיי, יש לבר. עכשיו, בואו נראה את ההסבר. יש לבר הטעם לחידש זה, שבקבון סנסים, באמיר אל זייכת שלנו, הנקוד מה שהם מביא פה, שהנוסי, זה בעצם מה זה רב? הנוסי זה היסוד לכל דבר. דובר פה יד בית נסיע. אבל יד בית נסיע, בעיקר פרוטים. זה היסוד לכל עבודת השם. בגלל זה כל כך חשוב, ואומרים את זה עד סוף כל הדוירס, עם כל הבקושי שלי. אני כתם מסבייך היסוד והסחולה של עבודת כל יסוד. המסבייך פעם ראשונה, זה היסוד, מי שכל הדוירס. היא כדוע, אני כתם מסבייך עניון כמו עניין החינוך. שם שהחינוך מעמדס היסוד של כל הווידס המכינת במשך כל יום, במשך כל יום אחת, כאן ידעי חניקס המסבייך, האם עד יסוד לווידס המשכן? שתכלת כל הווידס עודם, משך כל הווידס, מה כל הווידס? מסבייך, משכן. ועושר עם מיגל שכנתי בזרגון. אם אתם זה, כל השבותים שתצפי בחניקס המסבייך, כי בהם נכלול עם כל הסוגים, פרוטים שווידס השם, עוד כולם השתתפו. ומי הביא את זה? מי היו החינך? הנוסי. הקרבונת הנקדה מסבייך הביאה לידיין סיים דווקא. לא אומר כי הנוסי היא הכל. מה זה היא הכל? כל השייבת שלוי, לידי זה כל השבותים, כל בני הסבור, כולם. הנוסי הוא השליח ציבר, הוא כולל את כולם. עוד בקיצר. ושכנתי בסוריכום המשכן, זה היסוד, וחניק את המשכן, החינוך, שזה התחלה, זה היסוד, ועל ידי הנוסי, על פי נמים מהטעם שאויסן זייכר לדוירס, לכבון הסנסים, על ידי אמיר הסנסים, ויהיה אמיר הסטחנם, אב שהקרובה של המאוס הוא חד פעמי, לפני אלפי שונים, ורק במוקר מזמן מסוימים, כדי נצחי, קרבונס הנסיעם לכניק את המסבייך הוא עניין נצחי לכל הדוירס. עניין הנמשך משפיע בפויילט ועבודס כל איכות ואיכות ניסור.
כל דם וחול של כופלם חיפל והגולס, שמאירים כל הנציצים להובים, כל עם החיי, מעטו ועדוי. ברור, על פי הוא מלל, שבונס הנשיאים מעניין נצחי, אני שבגלי חדר מחול הדרס, מימים שמעניונים המיוחדים של חודש נסני, הדגוש שבעניין הנצחי של נשיא ישראל. השאלת, כל השאלות כבר מתורצים מאוס דלת, אבל מה יעשה היום? קודם כל, מה הרואים זה, מה הרואים זה? כל הנשיאים וכל הדרס, זה הכל המשך. על פי הוא מלאב שגרבונס הנשיאים יהיה נצחי, אני שקולה חדך מחול הדורס, מילן שמעניונים המיוחדים של חודש נסני, עד גושר בין הנצחי אשר הוציא אסור, כל נושא בדוירוי, נושא ראשי בדוירוי, וזה יש פהור 37, להייר בקרס ינקב, מי שלא יודע מה זה קרס ינקב, קודם כל מי היה קרס ינקב, הייתה מצל על בלינר, וחוסית, זה לא יודעים כולם. ותם של בלינט. ויש בשס, בסוף השס, יש שם מלא אירועים. אז הוא הבן מחבר. וגם הוא זה ספר על קבולה, קהלס יעקב. זה ספר מאוד מאוד מופה. זה על פי אלף בייס, נויסים. זה בדוגמס, ערכי הכינויים של הפרדס, יש עוד כמה ספורים כאלה, יש מהסוס ורגל ישורו. אז נויסים, על פי אלף בייס, כל דבר, איזה ספיר הזה, מה השורש שלו, יש דברים מאוד בעניינים שם. יש לי ישן, שמעתי שעכשיו הוציאו את זה חדש שלוש כרכים, לי יש כרך אחד רק. על כפונם, שם כתוב, מערך סרבה, שנוסי ושטייבס ניציסוי של ינקו ובי. זה בשתיים של נוסי. וידוע שיאנקו הביני, נשתו בגמרה, שיפרה ליאנקו, כן, שיפרה דוד אמרישן, כמו שהוא דוד אמרישן, כולל בתוך הכל הנשומס עד סוף כל הדוירס, גם יאנקו הביני כולל בתוך הכל הנשומס עד סוף כל הדוירס. רבי ידי כל נוסי, המשך. בייס, איסקשטרס של כל איך הרחם יסוער, בכל דויר ודויר, לנשיא יסוער, הנמשכס, מה איסקשטרס, שהויסו בזמן חניק את המשכן, שהויסו בזמן חניק את המשכן, איסקשטרס, ניצחס. יש לא אומר שהשייכס, הניצחס, לנשיא יסוער, יכול להיות שניסן, עכשיו, הנוסי קוראים בניסן, אבל מדגיש את זה אצל הרב רשב שהוא נפטר בייזניסן. יש עוד שיחה, מה שכבר הזכרתי בבוקר, חלק חובזיין, שזה אני רוצה ללמוד בעזרת השם בשבוע הבא, מקווה שנספיק. בייזניסן זה ההילולה של הרב רשב, והתחלת הנשיאות של הרב הקודם. אז בייזניסן היום הלילה של הנוסי, כבר תשאלנו, אדמו"ר מרשב חובזיין, יום הסחול הסנסיאס, שבנוי ממעלה מקוימי, ועוד כאילו מרחום מאדמון סדרה. עם שניים מצין עניין המצחס, גם בגש מישראל. והעסקה של לכל איך הדרך מהם, אני צריך את הכל יסוע. וחיים, הכל יסוע עליי. ידעו עמדי על כל כביש מהמור מרשב, נשמור סעד לפני הסתל כיסוי, איך גאין הימל, נקסוב מלדיחייך. זה היו המילים האחרונים של הרב רשב, אני יכול להגיד, היא חידלו, היא חידתו, אבל זה היה לפני הפטיר אומר את זה. אונוכי אוי לשמיים הוא, סקסובים, הנה משאיר לכם. מה פשוט במילים האלה? פה הרבה מדבר מאוד בקיצר, אבל
יש לי בתורס מנחם, מי שרוצה רוצה בפנים, אז אני אתן קצת מראה מקוימס, בתורס מנחם, טוב שיהיה יוד, בחלק א', עמוד 163, וגם יש בתורס מנחם חלק יטס, עמוד 305, שם, יש את זה בריחס, וגם בשיחה של חלק חובזיין, אנחנו נלמד את זה בזאת שם, הנקודה היא ככה, מה הרב עכשיו אומר? הוא עולה השמיים ומשאיר את הכסבים, מה אפשר במילים האלה? דרך שבסוף נשארים די כולם יודעים. מה יתקרה להגיד בזה? זה רב נכניס פה עומק במילים. שזה נקודה אחת. אני עולה השמיים, אבל אני נשאר איתכם. בהכסובים. פשוט לומר, זה שתי דברים. אני עולה לשמיים, בואו, הכסובים נשארים פה, יהיה לכם כסובים. מה צריך להגיד לזה? אני עם כסובים. כולם מבינים, אז הכסובים הם פה. מה רוצה להגיד בזה? אז רב אומר, אתה פשוט לו ככה. אני עולה לשמיים, ואיך אתם איתי ואני איתכם דרך הכסובים. זה המשך. אני עולה לשמיים, איך אני מקושר איתכם? דרך הקסום. רב עושים עוד דבר, שכל מה שהצדיק עולה יותר, יותר נמצא בקסום. אני אפשר, אני עולה לשמיים, בצדיק עולה כל הזמן, וכל מה שיותר עולה, יותר נמצא בקסום. זה בעצם מה שכתוב בחסידס נויחי, שהגבור הכניס את עצמו לתוך התורה, אנו נפשי, אנו ירושתי וסענו נפשי, וסופס יוביס. הקדוש ברוך הוא הכניס את עצמו לתוך התורה, תשמיד עליהם את התורה, הוא לוקח את הקדוש ברוך הוא. זה לא סתם, כי בעולם מבינים, הקדוש ברוך הוא נותן את התורה. הקדוש ברוך הוא נמצא למעלה, יש פה תורה, תלמדו. זה לא שהקדוש ברוך הוא שוב התורה פה, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך התורה, הקדוש ברוך הוא גם פה. חוץ מזה שהוא פה בכלל, אני לא אסתר פה ממני, אבל יהודה לא אמת תוירה, פה נמצא בגולוי, אתה לא אמת תוירה, זה לא אח, זה הרוח נתן תוירה, כן? זה כמו מצווה, כן? איך לוקחים בו אילה, מה זה מצווה? העוד מצב הלב, הלב עוד עושה, בסדר? שלוח יציבה על הנהיך תפין. זה הרבה יותר מזה. מצווה זה צפסה. יהודה לא אמת, מכאן מצווה, עכשיו הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא. מאיר אור מקיף, וכל הדבר, הוא עכשיו מחובר לאינסוף, ייך את זה, ניצחה לא אלה מועד, הוא מתאחד, צפסי וחיבר, זה לא רק, הוא שבוע חישום, הוא אומר לי פה, תעשה זה וזה, ככה לא עומדים בפניגלה, ככה זה בפשטס, כן? אבל זה הרבה יותר מזה, יהודים לא עם תוירה, יהודים כאן מצווס, עכשיו הוא מחובר לדבר ברכי, במצווה היא בתוירה עוד יותר, עכשיו, בתור של צדיק, אז היהודה לא אומרת, מה אם יש על הרב הראשון, זה מדברים עכשיו פה, מה אם יש על הרב הקודם, זה כל הרב, אבל עכשיו, זה פה מדברים בייזניסן. אז הרב הראשון פה, אתה לומד התורה שלו, והוא נמצא בתוך התורה, הוא נמצא שם. וכל מה שהצדיק עולה יותר, עוד הוא יותר גבוה, אתה לוקח אותו יותר. זאת אומרת, אתה למדת את השיח הזה לפני שנה, או את המים הזה לפני שנה, ואתה אומר, עכשיו, אתה יותר מחובר. וכיצד המחשה, שלא יהיה ככה, אוי שספורחס באוויה, רואים גרופולוגיה, כן? גרופולוג טוב, רואה כל תכונס הנפש בכתב. יכתוב במים, הדוגמה הזה. ולא רק זה, יש כאלה שמכירים חס ושולם איזה מחלה שיש לאדם, יש לו בעיה, מצב רוח, זה פושל. הם יכולים לדעת שיש לו בעיה ברגל, בפה ושם, הכל רואים שם. בואו שתראו לי כמה, עד כמה הוא מומחה. מה פשוט, איך רואים את זה? כי האדם נמצא בתוך הקצב, בקצב הוא מבטא את הנפש. בציור, עוד יותר. גם הגרופולוגים אומרים לעשות ציור. תצייר עץ, תצייר זה.
אדם מבטא את עצמו. אז זה כמו של גשמי להמחיש. הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך התורה. אתה לומד ספר של צדיק, אדם גמור, כן? אתה מדבר עם הבעיה ורובה. אתה מדבר עם רב שמעון, רב יהודה, רב יוסי, כל הצדיקים, כל התורמים והמרואים. אתה מדבר איתם, פושט בגשמי יש. ולא ברוכני, זה עבור פה. מה בשמי, כפשוטו. וזה מה שהרב הראשון אומר, בקסוב מולד יחאיך, אני משאיר את זה לוחם, פה בו, אלא מה זה הגשמי? זה מה שהוא מסביר פה. פרש הדבור, הצדיקים דויים לבוירו. זה שכתוב בלשמוע כנגדו, הם מבינים יותר טוב ככה, שממש נמצאים פה. נכון. אבל אפילו מי שלא רואה את הבלשמוע, אבל יש לזה בתוך הספר. יש מורניים אומר, מנמוכם צילנו, אבל הוא אומר שאיפה שלקיים השתתחס, דרך ללמד הספר, לא עומדים בספר של הצדיק, זה השתתחס גם כן. פרש הדבורם, צדיקים דויים אל בוירם, שם שהקדוש ברוך הוא נוסם, הכניס את עצמו בתורוסוי, כמה אמר חז"ל, אנו נפשי כתוב ג'וביס, אנו נפשי, ככה אלתר במפרש, הנפש שלי, כסוביס יוביס, תוך הכסף של התורה, אני הכנסתי את עצמי. הדרך זה בצדיקים, שנויסנים, מכניסים את עצמם בדברי תורוסון. זה הכמון בדברי אדמר שמו סיידן, איך גאין הימל לקסוב ולא דיחייך, שאלימד לקסובו בתורוסוי, שאלימד מי בלדה מייסי בפויל, ועד לפוצו סמכותו, מתקשרים אימוי בעצמוי. וכיוון שיכנס עצמו לקסובו, ונמצא בתוך הקסובים, עצמו, כפי שנמצא במצב של העלי השומיים הוא. זה מאוד יופי מסתדר עם המתאים מקביל לאגרס קויל שלמד באגר זך, בטניה, הניחם של מנדל ויטבסקי. מתי שהצדיק למעלה, אז ודאי שהוא בלי גוף כבר, אז ודאי שהוא במעלה הרבה יותר. ואוס הוא נמצא בתוך הספר שלו. זאת אומרת, אתה לא מבין הספר של הצדיק, מתי שהוא למעלה, אז אתה עוד יותר מתחבר עם עוד. וכל מה שיותר עולה, אתה יותר מתחבר. עם דרגה יותר עמוקה, עם דרגה יותר גבוה, של הצדיק. וזה בפשטס. וכיוון שיקסוב נמצא מלמטה, בגש מישראל, על יודם נמצא עד מנשמו סיידן, אז הרבה נמצא פה בגשמי, זה מה שאומר כאן, על יודם נמצא עד מנשמו סיידן בגשמי סוילם, לא מו, כי נמצא בתוך הקסובים. היינו שזה איסקשס ניצחיס בגשמי אס, בין הנוסי עד מנשמו סיידן, וכל יסור. יש רבה אני בחיים, מעניין בפרשת בראשיס, אז זה נשאיר לשבוע הבא. יש את היום-יום, אם אני לא טועה, יש את היום-יום שהרבי אומר שעל ידי לימוד השיחות והמאמרים והתוועדות עם אנש, הוא מתקשר איתי. חייני בן גייב, זה בנוי ממעלה מקוימות, זה הרב רשב אומר, וחייני בן גייב לבנוי ממעלה מקוימות, סידר אני, שדק סובו, ספורוב, ומכתובו, מה זה, ספורו ונחוסו, גם הגשמיה, זה כמה, מסתר שאימו היא בעצמו, היא בגשמיאס. כדי לכמה, זה נראה עוד מחת. עכשיו יש פה האור החשובה, ארבועים, זה הולך על מה שאומרים למעלה, כל איך הדרך מהנצחיין, הנצחיס, וזכש כל איך הדרך מהם הנצחיס לכל ישראל. אומר ברבוים, כדיב רכות שיזמור לכו מהדבור מרגע אל אוביב,
עד מנשמו סיידן, שרוי ישראל נלו יזי בלבד, רוי פור דימצו עם הריסום. לא, הוא לא יפורט, הוא עולה למעלה, לא, לא יפורט. אוי זויס, מטרפסים להדוים כיסם מורם, וישיאצו לבנהוית קייל רום וניסו, להוגן על עם ישורין. נויסה, ולם ביר, בגלל הקודש נמזח, מה שהזכרנו, ביר. אלהי, ומה אמר חזל בן, ואלה מוישה, מה להם לא ימדים שמש, אף כאן לא ימדים שמש. על קפונים, אני ממשיך עוס ווב, עמוד 24, יש לו אימא, עכשיו ככה, אנחנו הגענו לשיח בעקבות המיימר, לא צריך התנצות, לא מה, אבל זה בהמשך למיימר. בהמשך למיימר שלומדני רשת גוי ממול. יש לו אימא, שקוד קדיש שסמרחו מאדמון, סידרן הידיש דו סטייקה בממורוי, תורוסו הרישן, בתור נוסי, זה היה שבס פשצב, אחר מנחה, יום אחר של השיבה, הרב לשב נסתל כמו זה שבס, זה היה שבס אחר השיבה, עוד אומר את המיימר, רשת גוי ממולה, מה של המיימר שאנחנו למדנו, שזה מיוון, מה פתאום דיבר על זה, כי זה היסוד, זה מאמר ראשון, שזה מיוון, שזה הסחולה ועיקר ויסוד בנשיא איסוי, דיבר המס, רשת גוי ממולה, ומה אם שום בבר, אני רק עושה סיכום קצר מהנקודה, משם דבר שם, משם גל עניין, מה מדבר שם במים? שקליפ זה הדר, כן? כי כל מה שחובל הקדוש ברוך הוא ניצחי, הניצחי האמיתי זה רק הקדוש ברוך הוא בעצמו, כי הוא אמס, בחייב המציאס, אבל מה שלא יקוד מההדר, הוא ניצחי, כל קדמה ניצחי, אבל גם מה שמחובר איתו, גם ניצחי, אור, מעין המור. עכשיו, מדבר שם כמה דרגות. ה-10 ספירס, האור שב-10 ספירס, זה אור מעין המור. אפילו הקיילם של הספירס. עכשיו, מדבר ממצווה. חייבת שהמצווה יש בקדושה. זה ניצחי. ואחר מדבר על שום הסיסרול, וקיילם של צדיקים. ומה יהיה את הסיפור שם? כי מיד נראה. ומה אם יש שם עבר, עניון הקדישי כיום עם בקיים עצמי וניצחי, כמו המצווס, שנשלב שבניון עם גשמיים, קלף הגשמי, צמר הציצס, כאייבנה, וכל מה שמרצוי נדבורך, קיילם ריאם להורס אויר אליין, הריים כיומים, ובחינס קיים עצמי. וממשיך, יש לו משזי נקדושה לזוסם עם קויפה, תשמיש קדישה, בקדישו סנם המימלין. יואי מילים מכל מה. לא אומר כדי נצחי, כדי שיהיה נצחי. כלא אומר. איבא שכל עניין לקדושה, ממשוך עם מכל הקדושה, הקדוש ברוך היא בעצמו, לא חם שם שהיא הסבורך, קיים בקיים עצמי ונצחי, ואתה מציס עם עצמו סל, לא יקוד מההדר, ממילא הוא נצחי, בואי כאן, כדי שעושה, ואוי רואי, שדובק בה מוער, מעין המוער, גם בקיים, קיים נצחי, עצמי ונצחי. ובהמשך לזה קויסר, מוק המטוירה והבוידה של צדיק בכדי שעושה היא, גם לאחר הלויסוי מחאי הגופס, לחיים המיתיים. והאור הסויר, עבדו סויר נשאר בן קוימר. יופה, לשון, יש חיים גופים, יש חיים אמיתיים, חיים גופים זה לא חיים אמיתיים, חיים אמיתיים זה למעלה, זה חיים אמיתיים. יש לו אמת, שהמוקם שבו היא לומד, הוא עושה בתוירה, וכל קיילם שהשתמש מהם, לצורך הווידה, כדי שעושה עליהם מחלקי בריר ומיודם. זה לא שם של המים. אם היה זה שם, בתור ביור, סיפר מהוביב, ריסי פעם, כי קודשי זה אמור רב הקודש הקם, יוי במשתק ולכי סטלדס, נכס לחי דרובי קוד קדישס, אז אמור, שקל, יא, בואי יוי סדרה חי דר כמו שהוא בחיוב,
זוהי בערך בשנס מהמהיים, מהבובקה, הרב רשע מסתלג במהם ג' ונכס לוביש בחגורה, והוא מודע אצל השולחן, למול כיסא שיפטוי, יספוס אב נועס כמדבר, ובוכה הרבה. בתור שמנחם כתוב בחייה של שמחה, פודי לכתוב. על כפונם, ומה רואים כאן? מי דיבר שם? הרב מרש לא היה שם. כן, לא היה שם, זו התשובה. הכיסא היה שם, השולחן היה שם, אז מה לגב הרב שם? ככל מצחי. הביר זה מי מבייסה על פי המדיבר מביר במים השם, שעניין אומר על דבר נצחי, עצמו כמעבדו של הצדיק, והוא בהמשך למביר שם, בעניין הקיילם, שעל ידי דבר כיסא, ניסח ביסא, ניסח וסעור בהם, וגם הם מכנסים עצמי, כמו היואר, שזה מילן, שהקיים הנצחי של קדיש זה עמוק המגשמי, וכל קיילם שישתם משמם הצדי, לצורך עבודה, וגם לאחר לא יש מחאי הגופס, ועל דרך איבדיגמס הקיים עצמי הנצחי, של הקיילם בעשר ספירס. אתם שומעים מילים פה? על הכלי השוחר של הצדי, כדי דוימה לעשר ספירס דצילס. לא מכדי בוקר, קצת בטילום, סחדיסו ממוי. ופה יש האור היופת, שאפילו המילה נצחי זה לא ביטו נכון. כי נצחי שייך בדבר ששייך לזמן. מה שלמעלה בזמן, שייך נצחי, מה זה נצחי? זה לא בגדר זמן בכלל. זה מה שאומר פה ב-53, התואר נצחי כאן נשמע משלה. שלוש נצחי יש עין אינו יפקי מבחינת בגדר זמן. שימשך זמן בלי סוף, אבל מה שעין בחינת בגדר זמן, נשאר בהמשך זמן. נצחי אפשר המשך זמן. יש זמן, יש נצחי בזמן. איזה יכול להיות? זה גם קצור להבין, כי מגבול, איך נעשה מגבול בלי גבול, אבל זה עוד נויסר. יש למעלה מהזמן. לא אמרתי נצחי, אני נצחי, זה למעלה מהזמן. גם פה מייבי ב-54, סיפר כל תגיד מריך מהגול בפרוטיאס יויסר, שביויסר ילד קוטן, הורוג לחונס לחיידר היחיד של כל תגיד מהגול מרש, ופעם מחס רואו שהדלס נפתחה, נופל עליו פחד, והיסטר עצמוי, וראש אובי ונכנס. אוקיי, ויש לו מריסייל מזה, אני אמשך בעמוד 25, בקטע השני, יש לו מריסייל מזה. זה לא רק בדיגמס, אלא אוי סייני ממש, היינו שהקיים נצחי שבמוקם התוירה ועבודים של צדיק, וכל קיילם שהשתמש, אוי סוי הדרגה של קיים נצחי וקיילם של עשר ספיר ידוי למצילס. זה ממש אותו דבר. בקיצר, הכיסא של חום של צדיק, זה כמו עשר ספירי דצילס. יש להם שזה מיבן, גם מה שקורה בתניה. ביר מה מחזל, הוא בסנן המרכובה, שבכל ענייניים הוא מרכובה, דצילס, שעבר למצדיקם, אינסיין, שהם דגמוסם. אז פה מתיק מיימר, ב-57, אובס הנן המרכובה, שבכל ענייניים הוא מרכובה, ומויסי פה למטה ב-57, אפילו בשינוסם. מובן, פשוט. אמירי מכל הנאות, שחי צדיק הם נצחים, ולא רק ברוך נהיה סניוני, אלא גם בנגעי למוקם הגשמי, וקיילה והגשמי, שלחון לוי וכיסוי, וכדי יקלוש עם כדי שלו, זו זה ממקוימו. אבל הוא משם ממקוימו, מה זה ממקוימו בגשמי? המוקם הגשמי בחדר אובי, בנוי סבל על המוקם הרוחני, מה למדרגה? לא אומר כי גדשוסו של הצדיק, הוא דרס בכל עניונוב, גם
במוקם עם בקייל שהשתמש בהם לצורך עבודה. דיבר המיימר, במוקם שבו לומד מוסי בתוירה, וכל קייל שהשתמש בהם לצורך עבודה, כדי שוסר עליי. זה עלו ששתיק למעלה. וישראלים זה, כדי שזה המוקם והקייל של הצדיק, גם לאחר הסתלקי יסויים, אוי זה אויפן כהזמן שהצדיק השתמש בהם בפויר. ושומע ברוף. זה לא פחות, אותו דבר, כי מי במעשי פרנל, שנכס לחיידר אובי, בו יוציא דרך חיידר כמו שהוא בחיידר, נכס ללבוש בקדורה, בו מודע אצל השלחן, למיל כיס השיפטוי, יספוס אוף נויס, כמדבר, בוך ארבע. העני כמו שהוא בחיידר, שנכס ליחידס. מה זה יחידס? שיש לו מרשניון, יסעגדו של היחידס, של הנכס ליחידס, ושל החידס של הרבה. וכאן, חיידס של אדם מרש. פי פיזגם אדמן שמוסדנו, יש גן הימל, נקסום לא דיחי, שאני הולך לשמיים וקסום, אני משאיר פה, ניבן, שעדה איסקשס, נוסי הדור, עדה איסקשס עם קסובוב, ספורוב, שבהם היכנס את עצמו, כנל, נמשך מהקים עצים והמיץ של קדישת הצדיק והנוסי, לכל ההולכם בדרך, שורו, אשר ריינים מדרוכו ונלכו ברכוי של נצח סלבו. כי בפרט, על ידי לימד הקסובים והספורים, מבואו את הלימד המייסי בפועל, ועצמוי, נפוץ המיונש, הקסובים והספורים חיצו. על ידי זה, מאירים אצלוי כל נציצים קדישים וחלוירס הגבישת הקליבש בקדנוס הדור. כל אל הכל, תנוסי הכל, זה פועל להובים אלהסקיל מתורסכו, כולל בפרט בני בנדון, הקסוב מספורים של הנוסי, בירוסכו, לסו, רצויים ומקולים החיה, יני וזרי וזרי וזרי, אטו ועדוי. מה זה אטו ועדוי? מיצי. נו, זה מילים, אה? אמר לי כשיחה. זה נותן חיות אחר בלימד של הממורים, של הסיכס. הסיפור של יושב, יושב עם הדבא עם הרבים. הרוב הנגעי לפועל. צריך מזכה של נשיא ישראל שבכל דויר ודויר. בדרייני, בנוסי, בנשיא דרייני קודשם נחום ידמול, ודאי זה מקבל מהניצחה של הנוסי. זה פועל להובין אל האחר בתורסכו. הידה איסקשס, פושט. מצליחים בלימד התוירה. דיגל את התוירה, פנימס התוירה, כל התורות של הבסן נסייני, גודל טאון, שמה את ידי מייסר. לעשר, סוי נקודה קדוש ברכי, כל ימי חיי, כי הם המצל בפועל. פרט, כי הם המצל הרוד בניונים שם בן גרום, מבצע פסח, רוכנס עצמוי, בני סור איכון, וסקל יסור לחג הפסח, ושתדל ולידוי שכל איך דרך מסור יהיה לכל צורך החג, בגש מייסם, ביקר המייסר שייס, נצלוך ורוכנים, יש הליכס פסח, זאת אומרת הלוכס, צחק, הוכל מהצחולה, איך ערב פסח, מלאי לסייד. איך פסח זה ים, אז בוא חושב היום יש כל מיני תקצירים כבר, שמי שאין לו הזמן לזה, יש בוא חושב הרבה, צורים שמקל מאוד על לימוד, לכל הפוקד זה ללמוד. כל הנהל שער במייחד לעניין שדיבר עוד עושה לאחרון, על דרך הדבר בוסי מיגל שונטר וסויכם, שהכוח על הוויד שכם עם המיש כיבור מחניק יש המסבח של הכבון הסנסיין, כל מקום שנים אלי אין זאת לאילום, כל יסור לנו שלנו שבטף יעשי בייסי וחדרום, על דרך מיגל שמעת, וההיסטוריה תפילה עם הסודים עד שבאס, הגשמי וקל והגשמיים, כיסא כיוצא יעשי קיילן וקדושה, תוירה תפילה צדוקה שהיא באס מול הספורים. אז רב עוז בתקוף הזה, דיבר הרבה הזה, הרבה ספרים, ככה זה, שבאס מול הקדושה. כימוד יש גם בחג הפסח, שפוסח על בוטה בנעשיון, שני של בוטים. עושים מסלעים מיוחדת, ונגע לכן החיילודים.
אמרו שהמשתתף מסעד של פסח, אמרו שעצם שביל הם כמה יום לפני הפסח, עצם שינויים, שיש נת הנויקס, בגלל ששאל את שאל את הנויקס, כל גם, כל ילד יד ילם שלהם סידר, הכי משלב, בצלוק יוחן, הגודל של פסח, הם סיועים. די כל זה, אוי זה חדר של חוני, מטוס, מיגל שמעת, דוש כאלה, דוש נמשך, נמשך כי מעצים בחדר הגשמי, וכאלה מגשמי, מכל הבית, כי קדוש של הזוז מקומה. אבל מזה מובן, וכי זה לא כתוב פה, אז זה מובן מאלו, שלא להכניס בבית שום דבר שלילי. זה לא יסת קדושה. וגם זה וגם זה מקלקל את הכל. אוכל הכי טעים בצלחת מלוכלכת, אי אפשר לאכול אותו, כן? זאת אומרת שהחדר יהיה נקי. כמו שאל תראה במשהו בפשט בולו כמו שלו, מכינים חדר לפלד ארמון למלך, קודם כל מנקים, כל הלכלוך, וכך מליסים רהיטים יופים. זה, כל זה צריך להיות אחרי שאין בבית שום דבר מלוכלך, זה ברור. וחלוצים של לובוש בחגירה, הרב הולך על פי הסיפור שם. ועומדם אצל השלכן, באופן שדה לפני מי התואמת. אם מדברים עם דימוי של שמחה, פה אומר זה, שמחה. בן עמדבר לא אביב, בן יוחד להויר מזקיינים. ישראל בונים עטה מלשם על הקייכם, לבין שבשמיים. שזה גוירם טייני גודל לאב, טייני גבירה, הוא נעשה טייני גניברה, הם שלו כוח, זה עוד נקודה. שלא עושה לו ויהיה טייני גבירה, יהיה טייני גניברה. עד שזה בו בתכלס הגילוי של המוסה במקדש גודל, במקדש השלישי, שום בקודש הגדול, שום יחידה שבמוקם באוילם, שום יחידה של הלב של ישראל, מתקשרת עם בכנס יחידה של מיילה, יחידה של אוהב. בגיל האמיתיס והשליים, ולהמשיך סתן יחידה הקלוליס, תן כבר ליד מוש. נו, יש מישהו להגיד משהו על השיח הזה? רב הכתר, אבל רבי לא מסביר פה למה דווקא נשיאים, נכון? למה לא משה, לא יודע, לא נשיא אחר, למה דווקא... יש הרבה שיחות אחרות, זה כבר... אבל למה היו בית שבטים? למה דווקא... הם הראשים של כל שבט, לא? ומשה? משה רבינו, זה לא נשיא של כל העם ישראל? הנשיאים האלה יותר יורדים לפרוטים. אז יש פה שלום, גם כן משהו מאוד חשוב, הרב אמרתי את זה פה בהורה, שלום כותב, ככה, איפה זה, בוא נראה. הוא ראה 28, זה גם כאן נקודה מאוד מאוד חשובה. הוא אומר כך, הרי שלושום, שאומרים הנוסי, כי כל נוסי ונוסי הוא אלו סוידס גדוילם, גדוילס אשר המשיך לשפע הרוחי יש כל אחד לשפטוי. כי זה מטרת השאלה, רוב התואר חוזר 12 פעמים אותו דבר, תואר מקצר כל דבר, צריך לכתוב, קליני כל הנסין, כך וכך וכך, זהו. הוא יום השני, יום השלישי, כל יום. כל החלוי כוונות אחרות, ממשוכות אחרות, ואומרים את זה, אומר כל ימי אוילום, לנצחי, לא שנשלו, בקריאס הפרשה, עם האוירר קדישס היום. טוב. אז שוב הבא אנחנו נמד עוד שיחה, בייס ניסן, שנמצא ב... יש לי פה עוד פה משהו, עוד לא גומרנו, יש פה עוד שתי הורות חשובות מאוד, אבל זה נשאיר לשבוע הבא, שבעצם הדברים האלה יש להם יסוד מאוד גדול בזויר, ורבי נבחי, יש מאוד מעניין רבי נבחי, בפרש ואיגש, פרש ואיכי, לא ואיגש ואיכי, על הפוסי ואיגווה ויוסף ורמה, וזה נדבר בעצם שבוע הבא. אוקיי, מחר...